די. די, עידו קח אותו, נו די. די, זה שלי. לא. אתה אכלת כבר. אבל הוא רוצה את הכל. כמו קרודיילר, כאילו, קיבל זה חצוף. דודי, זה האוכל של אמא. דוד, זה סנדוויץ' עם גבינה צהובה, כאילו, מה, אתה לא חושב שאתה... הוא מסתכל על היווניה כזה. הוא לקח לי והוא אוכל לי את זה מול הפנים. זה אפילו אין לך שיניים. דוד, אמא שלך בהיריון, תעזור. תראה איך הוא מחזיק את הסנדוויץ'. בוא'נה, הוא תינוק, אני לא מאמין שעושה את זה. זה שלי. תפסיק לצלם, וקח אותו מפה. אחרון. ילד גאון. אתה חמוד. הוא בתאווה מסתכל על זה.